אז איזה שחקנית זוכת 2 אוסקר דרמטי החליטה בגיל 66 לעשות סרט אקשן והעיפה לנו את התחת. שחקנית שניתה תו תקן לאיכות בקולנוע, בין אם היא עושה דרמות היסטוריות, הגניקולוגית של בריל ג'ונס, או כמובן פרופסור טרילוני מהארי פוטר. זו כמובן אמה תומפסון. בגיל 66 אמה תומפסון מחליטה שהיא הולכת להוביל סרט מתח, ואחרי שהוא קיבל 5 כוכבים מהגרדיאן החלטנו שאנחנו צריכים ללכת לפרימיירה לראות במה מדובר. הסרט כמובן הוא בדם קר. אני שמח לעדכן שמדובר בסרט אדיר. אמה תומפסון משחקת מבוגרת שמגיעה לדוג בקרח לזיכרון בעלה ונתקלת בבקתה אחת בה קורים דברים משונים. You hurt. I'm not leaving yet. הסרט הוא סוג של סרט מתח של פעם, אבל הוא מסרב ליפול לקלישאות. הוא מצליח להכניס אותנו בבימוי מוקפד ובמשחק מעולה למצב שבו מצד אחד אנחנו על קצה הכיסא ומצד שני מצליחים באמת להתרגש, ומצליחה לייצר עולם שבו כל אגרוף, כל ירייה הוא קריטי. ולעומת כל מיני סרטי אקשן אנשים מבוגרים אחרים, אני מסתכל עליך ליאם ניסן, אמה תומפסון מצליחה להפוך את זה לאירוע שהוא גם אנושי וגם חכם. סופר ממליץ על הסרט הזה, אנחנו נתראה שם בקור המקפיא של אולם קולנוע. What are you doing up here? Hello? It's an emergency! What are we gonna do? I'm not leaving yet. We keep going. Simple as that. בדם קר בקולנוע.